עושה את העמידה, גדול ומבקש, שמחת בסביבה. עוד מעט יתחיל לשחק בגיל נהדרים, את כותבת קולטת העולם ונמצאים. מה המצב? מה המצב? טוב, תשמעו, אני שלחו אותי לפה כדי לספר לכם על ההצגה שאתם הולכים לראות. באתם לראות את ההצגה, לא? לא. כן או לא? תענו לי. לא. לא? לא. לא. אני לא יכולה. רגע. כן או לא? לא. לא? חבר'ה, אחים הביתה, בואו נלך. כן. סליחה, כן. טוב, תשמעו. הבימאית פה עשתה לי פה, מה זה צנזורה? חבל על הזמן. אז אם אני מקלט, סלחו לי למה זה יהיה הפלטה, בסדר? טוב, אז ככה, בואו נתחיל בזה שקוראים לי כוכי בלטובי. נעים מאוד, נעים לכם? נעים יפה מאוד. עכשיו תשמעו, יש לי חברה מה זה טובה. קוראים לה סיגל כפרה עליה, אני מתה עליה. עכשיו סיגל בת 35, והיא לא נשואה. עכשיו אתם יודעים מה אני רוצה? אני רוצה שסיגל תחתן. אבל מה? תקשיבו טוב כפרות. יש עוד 3 בנות. מה זה קרציות עלוקות? הן יושבות לי פה על הורידים. הן גם רוצות תחתן עם הבחור שאני רוצה שסיגל תחתן איתו. הבחור הזה, מה זה מטומטם? דביל אינפנטיל. אתם תכירו אותה אחורי וקוראים לו סרול. טוב, אז בואי נכיר לכם אותם, בסדר? אחת קוראים לה תמרה הגרוזינית. ואמא שלי, אמא ספצונה. וואי. כפרות, אני מצטערת. נטע כפרה, סליחה נטע. בצבלים הנטע הזאת. אז ככה, תמרה הגרוזינית חושבת שהיא תפחיד אותי עם האופנוע שלה. אתם תגידו לה שאני יש לי את הגב הטריפולטאי מאחוריי. בסדר? אז יאללה, אז ככה, יש גם מי עוד נשארה? נשארה גם שרוני. וואח עצמוני. היא באה לשכונה שלי, דורסים אותה. חבל עליה, יש לה פנים יפות. כן, מי נשארה? רגע. אחרי אפשר לשכוח. יש את פיצי. כפרות שהשם לא יבלבל אתכם, היא לא באמת פיצי. היא וואחת דסות! היא הולכת לעידת אדמה! תפסו בכיסאות טוב שהיא נכנסת, בסדר? רגע, מה עוד אמרו לי להגיד לכם? תקשיבו. פלאפונים, סטרארטק, סלסונגים, קוצבי לב, אני לא רוצה לשמוע לכם. אם אני אשמע צפצוף אחד, אני שולחת לכם את בעלי, עומד פה בעצם חכה. מישהו יעשה לי בעיות, אני רוצחת אתכם. בסדר? אז חבר'ה, עזבו דיבורים, בואו נתחיל, יאללה, מסך תעלה! שנייה, טוב. מסך תעלה! תעלה כסתמה, תעלה! אני יודע, תנאי, אבל ארבע, ואני צריך לבחור. יש לי מה.
הסוף לבלגן הוא הגרלה. כל כך קשה ומצבתי לרווק ובמיוחד זהו מאוהב. איזה פחד, מי זה תהיה? איזה פחד. אופס! לב שזה לא יודע להחליט, והלב שלי דופק בחוזקה. לפה היא תצא. נכון לי כאילו? מה אני מתעסק? התכוונתי בכלל אמרה, לא, פצוע, תסתכל! די, מה זה יהיה? יהיה. קח את סיגל כפרה, תאמין לי מה זה טובה. תגיד לי מה את עושה, אה? זאת אני כפרה. נו יאללה, קח את סיגל וזהו. איזה פדיחה. שתהיה כפרה אין דבר. אני ואתה ככה. נראה סובר. תאמין לי קח את סיגל, באמת אישה מה זה נפלא. מה עם רוני? היא גם טובה. אבל איך לעומת סיגל מה אתה מפגר? למה? ברור כי סיגל כפרה עליי, בחורה כזאת תינוקת שאני אגיד לכם את זה. היא בחרה כזאת על רמה, אתה מבין? ופיצי בצייה הזאת? וגם ביצ'י ביצה אפס. כולם אפס, אפס. באמת כולם? הרי כולם צנועות. צנועה? תגיד אתה יודע מה זה צנועה? הם חצי גבר ואתה גם סוגלת להרחיץ לך. טוב, אני חושב שמוטב לקחת את סיגל, את צרוני וזהו? נו בטח של סיגל, מה חשבת? היא נמצאת בראש זה והולכת להביא אותך אחת השנייה כפרה. הכל הולך טוב, עשתה אחר. תגידי, את סיגל, זה לכל השר לסרב? נו בטח לסרב, מה חשבת? איזה בושות! איך אפשר לעשות דבר כזה בכלל? למה בושות כפרה? תגיד להם שאתה עוד צעיר, פה בשביל הכפרה, בוא תעשה כפרה, בוא. שב. תגיד להם שאתה עוד צעיר, שאתה לא רוצה להתחתן, מה? הם לא יאמינו, הם יתחילו לטעון, איך כל זה יכול להיות? תקשיב כפרה, אם אתה רוצה לגמור בבת אחת, אתה יודע מה תגיד? תקשיב לכוחי. תגיד להם, סתום איתך! איך אפשר להגיד דבר כזה? תנסה כפרה. אני מבטיחה לך שאחרי הדברים האלה כולם, אתה רואה את אלה שיושבים פה אלו? כן, כולם ייקחו את הרגליים שלהם וילכו ולא תראה אותם יותר. אז מה אכפת לך? מה? לא יודע, בכל זאת, נסי. אתם יכעסו. גם אני כועסת, אז מה? מקסימום, אני יודעת. זה מישהי כזך. איזה... כף עליי.
בניסויים. סליחה? השטחנית? בשביל מה היא כל כך טורחת? או שאתה מנסה להגיד לי משהו אחר? אי אפשר להיות בשיחה בשקט. אני רואה שולחת. איציק. כן או לא? לא צריך. אין לי מושג בכלל מה אני אומר. כלום. אני סתם מקסקס. תסתכלו מכאן! רגע! סליחה! חולת צוד! מה אמרתי? מה תסתכלו מכאן? נו תיכנסי, מה קרה עצרת? תיכנסי את, אני קושרת את השרוך. את עוד פעם מנסה להתחמק? נראה לך, נשבעת לך שלא. עוד צעיבה, לקשור את השרוך. תגידי! אחתה את משוגעת? את יודעת מה הוא עשה? מה? הוא בא החוצה? תרביץ לי. תשת את כן כפרה, זה קורה לו לפעמים, מה זה? תגידי, אתם קרובי משפחה? מה את לא הייתה? דודה של אמא שלי? משהו לסבתא שלו, הסבתא שלו, משהו לאמא שלי. משהו כזה, אני רגע, תעזבי אותי. והשיגעון הזה? כפרה, זוזי רגע. זוזי? כן? זה מגיל 3 ככה מעלה. הילדי, הוא יותר חכם, אבל גם טיפש מתכבד. העיקר שהנדודיה מסודרת. כפרה עליי, אבל אין לו כלום. מה כלום? ממש כלום! עבד ומושכן, בנוסף חוב של ריבית, במשך שנתיים, כמה כסף. אבל השקרנית אמרה, אז מה אמרה? אז היא שקרנית, מה זה שקרנית? שקרנית מנוולת. יכול להיות שהפרצוף הזה משקר. אני זו ארקות עצמי לעצמי, ואם כל זה נכון, אני ארחת אותה! אני יכולה לשאול משהו? בטח כפר עליך על החיים שלי. אני מודה שאין הרבה גברים שיודעים צרפתית, אבל לפחות הוא עובד. העובד! הוא! מוטה, כולם באים בעלי בפנימיה. ומה זה אצלם מפורסם? וואי. בשיעור לצרפתית היה בצל יושב, והיה אמרה לצרפתית, יודעת מה היה יפה? היה חושב ככה, היה חושב. ידעתי!
איך שראיתי אותם, ידעתי שהוא לא יודע צרפתית. לעזאזל! והצרפתית שלך! אבל השטחנית הארורה, מכשפה קטנה. אם ידעתם מה שהיא אמרה עליו, אם היא רק הייתה בידיים שלי. בואי, שקרנית אחת. יפרח מקיף עד קפיץ. כבר הולכים לקבור אותך היום ליד הקבר של חמותי. ראש לא! דידה? נו, מה זה ברוסית? רוסית יותר מובנת. ורק תדעו שכל קדושים ידעו רוסית. אני מכירה אותה. את כמו סירלקת שעוד שנייה אני מתפוצצת. אני ירה לך בת על הרבות אנשים. את לא תצאי נקייה מהעסק הזה. ולחתן, תגיד שהוא מנוול, שמעת? עם שומן שלה! שיראה שאף אחד בעולם זה לא דומה לה. אוי, איך אני כועסת עליה. מנוולת, את האמת? לא חשבתי שתגיד לרמה כזאת. אם ידעתי שהחתן כזה טיפש, אז כבגדה, לא הייתי נכנסת לכאן בכלל. איזה בזכות זמן. תגידו לי, מה קרה כאן בגלל? מה נכנס? איך אומרים מילה זה בעברית? נו, ברע. יואי, מגניבה! מה את עושה לי פה יורקת עליי? מה את מפליצה כמו גמלה? עוד משוגעת. שטחנית! מה זה שטחנית כפרה? מומחית לזיווגים. חמודה שלי, כשאימא שלך המליטה אותם, בטח היה לה שפיות זמנים. אני רוצה אומרת לכם, אוי, איך אני נפגעתי, את יודעת, את מזכירה לי אחת אחרת. וואלה, עציר! הייתי מראה להזעקה של אופנוע. הייתה נקרעת מצחוק. איזה טיפשה. מה היא חשבה שהיא יודעת לשדך? אני הולכת לשדך. ואיזה שידוך זה הולך להיות! וואי. קוקו, את יודעת לשדך. בטח כפרה, איזה שאלה. כל אחד עם כל אחת. אז אולי תשטחי אותי עם צורון. איתה את רוצה להתחתן? דווקא איתה כפרה. מצאת? לא, בודק, הוא לא צריך להתחתן בכלל. תראי מה נעשה, אני עושה איתך היום עסקת חבילות. אני שדך אותך עם מישהו אחר, עלה כפרה. רק! לא! אני מבקשת ממך שלא תשטחי אותי עם אף אחד אחר. רק איתו. טוב, תרגי, מה קורה כאן? תראי מה נעשה. לכי הביתה. ועוד ערב בבוא לי מסודם. יאללה, לכי כפרה. לכי. אני מבטיחה לך כפרה עלך ובבצע לי בראש של בעלי, בראש של הילדים שלי. חבר'ה, בעלי אף פעם נעשה לי ילדים. תגידו לי, ראיתם את סיגה? לא רק...
ראיתם או לא? מה, איפה שאני קושרת את עצמה? חכו כאלה תעבוד את הדבר. רק משוגעים יש לו בעצם. רק משוגעים. כולם הלכו? כולם הלכו כפרה עליך, לא נשאר פה אף אחד. אחותי. טוב, בסדר, למי אתה קורא אחותי, אה? כולי רעדתי. בחיים לא קרה לי דבר כזה. אבל הכי גבוה הזאת, שלי הסמנה הזאת. מסכן מתהיה בעלה, אני אומר, מסכן, מסכן. ואני מפחיד שאפילו תחזור. היא לא תחזור כפרה עליך. אם מישהי הולך לדחוף את האח שלה לפה, או מה שמחכה לה ממני, תגידי, זאתי הקורסינית הזאת. אני מצחה לדעת מה הוא ילקית עליי. חשבתי כבר על מי אתה מדבר, הלב שלי ירד לתחתונים. מה קורה פה? דווקא נראית בחורה טובה. ממש! אמא זאת נוזלת אלכוהוליסטית כפרה עליך. מה קורה להגיד עליי דברים טובים? איפה נפתה עליי סרטי עכשיו? נו בואי פה תראה אותה! רגליים עקומות, ראש מרובע. מה אתה רוצה? יש לך ילדים טלוויזיה? לא, נכון? ילד גרש אותה מפה, אתה גרש! טוב להביא סיגל. קוקו. את תאמי לכל מה שהיא אומרת. סליחי לי, אבל אני לא מרגיש הכי תופס. אני ממש מצטער. יש לי כאב ראש. מצטער. שבר לי היד. רוצה? לא אכפת לך לי? לא. מדליק, אז אתה מדליק. אתה יודע מה מדליק? כאן, טוב. תגיד לי, אני אוהב שאתה רוצה. שאותך אני ראיתי, כבר הבנתי הכל, עשת כלום ומשהו. ואפשר לסדר. שמע הוואש, תתחפף מגן, איתי חפוך על הזמן, תראה קשוש, אם לא תרגע, אותך אני אקרא כנקרא. ראיתם אותם? איזה מפחידות הם. נכון, אבל זה לא כולם מפחידות, רק שתיים. זאתי עם הברות הכי חמודה. איזה ציטים כזה. איזה ציטים וחבל על הזמן. וזאתי
מסמינה, אם אני איזה מפחיד את הראש שלי לחלוטין שאני עומד למות. אני אומר לכם, איזה מפחידה. אני לא יודע מה לעשות. אולי תעזרו לי אתם. תגידו לי מה לעשות איתה. זה מפחיד. זה נורא, הגרוזינית הזאת, עם הקסדה בראש טוב הזאת. איזה ריח מסריח את המדינה. חשבתי שאני עומד למות. איזה מפחידות. לא יודע מה לעשות, תגידו לי. העין זאתי עם הברות, ואני חבל על הזמן. תגידי נפש. טוב, אני יודע, אני נראה כבר מה יהיה. נסתדר. יהיה בסדר. לא, פשוט יסמתי. ראית מה זה? אפילו הסתכלה על איזה כבוד. באמת? כולם הוא שילם? בטח בושות. אני עדיין לא מאמינה שהוא העדיף אותי על כולם.